חוויה שהיא רק אתם הכוכבים של הסרטים הישראלים. בואו מהר עכשיו, גם השוטר גם הגנר, כולכם הכוכבים של הסרטים הישראלים. בואו ביחד תתגבר על כל פחד, נעשה סרט מבטיח עם כל הדמויות מכל הסרטים, זה רעיון שלבטח יצליח, והעולם כולו יתפאר לתפארת מדינת ישראל, כי זה ברור שכולם אוהבים סרטים ישראלים. בואו, עכשיו כולם נשגע את כל העולם, בואו נשתתף יחדיו בסרט המושלם. בואו לא נפחד שהמסך לבסוף ירד, יגידו באחד ישראל מספר אחת. בואו ביחד נתגבר על כל פחד, נעשה סרט מבטיח עם כל הדמויות מכל הסרטים, זה רעיון שלבטח יצליח, והעולם כולו יתפאר לתפארת מדינת ישראל, כי זה ברור שכולם אוהבים סרטים ישראלים. בואו ביחד נתגבר על כל פחד, נעשה סרט מבטיח עם כל הדמויות מכל הסרטים, זה רעיון שלבטח יצליח, והעולם כולו יתפעל לתפארת מדינת ישראל, וזה ברור שכולם אוהבים סרטים ישראלים.